ועכשיו נעזוב קצת את הפוליטיקה, נעסוק בחינוך וגם בפערים בין המרכז ובין הפריפריה, בין אשכנזים ובין מזרחיים. ראיתם בוודאי השבוע את התוצאות של הפסיכומטרי, אומרים שאם אתה לא גר במרכז, אתה לא יכול להצליח. השאלה היא, האם זה באמת בגלל ההבדלים הגיאוגרפיים או ההבדלים הדתיים? מיד נעסוק בסוגיה הזאת, שלושה אורחים מכובדים יש לנו. קודם כל משה אוחיון, מנהל הקרן לפיתוח העיר אופקים, שלום לך אדוני. נאמר לך שלום, דנה שמסיאן, פעילת חברתית וחוקרי תקשורת. ונאמר גם לך שלום, יעקב לוי, יועץ ופעיל חברתי, מייסד היוזמה החרדית. רבותיי, השאלה הגדולה קודם כל נתחיל איתה. יש עדיין את אותו שד הדתי שמדליקים אותו בכוונה, בכל פעם שיש איזו תוצאה גרועה או טובה או פחות טובה? מה דעתכם? יש שד הדתי מסוים, אבל היום בתוך זה בקבוק עם הרבה שדים. ולכן קשה לפעמים לזהות אם זה שד הדתי או לא דתי. יש עוד מרכיבים על השד הזה, יש לו כל מיני קרניים. אוקיי. נאמר כך. משה, באופקים ילדים עושים תוצאה פחות טובה כי הם מזרחיים? ממש לא. הילדים שגדלים באופקים הם חכמים, מצוינים, מבריקים, לא פחות מילדים אחרים. הם פשוט, התנאים שהם מקבלים הם פחות טובים. כשהמדינה באה ואומרת שהיא עובדת על בסיס של מאצ'ינג בחינוך שלה, אז לעיר אופקים קשה לגייס מאצ'ינג כמו לעיר רמת גן. ולכן הילד בשורה התחתונה מקבל הרבה פחות. אבל לא בגלל שהוא מרוקני או בגלל שהוא בא ממשפחה תימנית? תראה, לא, לא, זאת לא הסיבה שבגלל זה באופקים הילדים יותר קשה להם להצליח, למרות שהם מצליחים. אני גם, קשה לי לקבל את זה שכל הזמן, בגלל שהם כאלה, הם לא כאלה. אני מרוקאי ו... והצלחת. אני לא יודע אם הצלחתי, אבל למדתי. לכן אני חושב שזאת לא הבעיה. הבעיה היא שהיום על הסיפור הזה של עדות, יושבים עוד הרבה מאוד שדים אחרים, של מרכז, פריפריה, מרחק, חלוקת תקציבית נכונה, חלוקת משאבים אזוריים, זה הדברים שעדיין קיימים. דנה, כשאת באה לטפל בנושאים חברתיים, זה לא יהיה נכון לפעמים לשים בפרספקטיבה עובדתית את התוצאות שאומרות, רבותיי, יש הבדלים תמיד בכל מקום, בכל העולם, בין מרכז לפריפריה. אין מה לעשות, זה לא יהיה אף פעם שווה. אני חושבת שהחלוקה הזאת, רק לומר מרכז לפריפריה, זאת חלוקה שהיא באיזשהו מקום, היא לא מספיק ממוקדת והיא לא מספיק מדייקת. החלוקה למרכז ופריפריה נעשתה בקום המדינה בגלל טעות על סמך נתונים אתניים. זאת אומרת, זה שהילד עכשיו כרגע יושב באופקים והוא מקבל פחות משאבים, זה לא בגלל שהוא מרוקאי. הוא הגיע לאופקים בגלל שהוא מרוקאי. כרגע באופקים יש בעיקר מזרחים, ובגלל זה מופלים אבל אותם. אבל האם המשאבים שנשלחים לאופקים, בריאתך, הם פחותים בגלל שיש שם... בגלל שמרוקאים? כן. לא, זאת אומרת, המורה כרגע ספציפית שנמצאת בבית הספר באופקים, היא לא אחראית כרגע על חלוקת המשאבים. הילד הזה לא יקבל יחס יותר גרוע אישית ספציפית. אבל המדינה מחלקת את המשאבים, גם בקרקעות, גם במשאבים מבחינת חומרי לימוד, בצורה לקויה ולא מאוזנת. והחלוקה היא חלוקה אתנית? זה מה שאת אומרת לנו? כן, כן, החלוקה בשנות ה-50 בכל המדינה נעשתה בצורה אתנית. היום אתה יכול לקרוא לזה... ב-2013 זה ממשיך, המגמה הזאת נמשכת? היום יש לך כרגע חלוקה מבחינה גיאוגרפית בסופו של דבר. אתה יכול עכשיו להמשיך לתקצב את זה בצורה לא נכונה, אבל החלוקה הגיאוגרפית הזאת מבוססת אתנית בעיקר. נכון שפה ושם יש באחוזים מאוד מאוד נמוכים, גם כן מעדות אחרות שנכנסו, ועם הזמן נכנסו גם רוסים ואתיופים, אני מכניסה אותם איתנו ביחד. אבל האשכנזים שנמצאים בפריפריה הם במספר מאוד מאוד זניח. נכון, גם הם מופלים. אבל זה מספר מאוד מאוד נמוך. יעקב, בוא נוסיף לזה גם את החברה החרדית. בדיוק, כמובן. כי פה בעצם יש לנו פריפריה מסוג חדש שלא היה. שהיא לא גיאוגרפית דווקא. היא לא גיאוגרפית, להפך. אני חושב שרוב החרדים מרוכזים דווקא ברצועה של אזור המרכז. ופה אנחנו רואים, אנחנו נסתכל על הגברים החרדים בבני ברק, מה ממוצע הבגרות שלהם, אני חושב שלא כדאי אפילו להגיד את הציון. בגלל שפה בעצם יש פה בעצם מצב של פריפריה אמיתית. זאת אומרת, מצב שבו אין בכלל צעיר חרדי, אין לו בכלל תקילים, אין לו את האפשרות, והבעיה החמורה יותר, זאת האפליה למעשה, לאחר שהתלמיד או הצעיר כן הלך וכן רכש השכלה וכן עשה צבא, החסם הכניסה שלו למקום העבודה, שם יש אפליה ברורה מאוד. ואני לא מדבר כבר על צעיר חרדי-ספרדי, שם בכלל הבעיה הרבה יותר חמורה. יש בעיה, אפליה מהותית, ואנחנו בדקנו את זה ואנחנו יודעים על זה, כלפי חרדים, ואז בעצם הבעיה יותר חמורה היא, לא בלימודים. השאלה איזו צעקה, איזה קול אתה מוציא כשאתה רוצה להתלונן על אפליה, אתה אומר מה? דופקים אותנו כי אנחנו חרדים, דופקים אותנו כי אנחנו חרדים אשכנזים, או חרדים מזרחיים או ספרדים. איזה קול יוצא משם? כי אומרת דנה, רבותיי, החלוקה היא לחלוטין אתנית.
תראה, מה שקורה בתוך החברה החרדית, אנחנו יודעים שיש אפליה כלפי ציבור מזרחי, זה לא סוד, זה דברים שקיימים. עכשיו, הבעיה היא בחברה החרדית, היא לאו דווקא האפליה הזאת, כמו בעצם הפוליטיקה החרדית, שפועלת בצורה כזו, שבעצם מרוויחה. אפשר לומר שיש תנועות פוליטיות שאין להן זכות קיום ללא מרוויחה המצב. מחולשת הציבור ומחוזקת הפוליטיקאים בעצם. בדיוק, ולכן יש לה אינטרס לבוא ולשמר את המצב הזה ולא להביא לשינוי, וזה חלק מהבעיה המובנית בעניין הזה. אני רק רוצה להגיד, אנחנו לא עושים פה תחרות, כאילו, זה לא שעכשיו יש מזרחים ואני לא מכירה במאבק החרדי. יש כל מיני מאבקים, זה לא עניין של דופקים אותנו. אני חושבת שבגדול זה מאבק של הגמוניה מול פריפריה, שפריפריה זה לא רק גיאוגרפי, יש גם שכונות בתל אביב. נכון. ויש גם שכונות בירושלים שהן מופלות, זה לא רק... ולכן אני שואל, ברשותך דנה, גם את אותך משה, כי אתה פחות נלהב להגיד, רבותיי, אנחנו כל הזמן, בגלל הפערים האלה אנחנו מפסידים. לא, קודם כל אנחנו לא מפסידים, כי אם אני לוקח, אחד הנתונים שלא מגלים לנו זה כמה מושקע בילד באופקים וכמה מושקע בילד בהרצליה, ומה התוצר, מה התוצר של ההשקעה? אני בטוח שמבחינה כלכלית והמוטיבציה של ילדים באופקים, הם מצליחים, פר כסף, הרבה יותר באחוזים מהילדים האחרים. את זה לא אומרים לנו בנתונים. למה זה? למה זה? כי יש לנו מוטיבציה יותר טובה. כי הם אשכנזים או כי הם ספרדים? לא, כי הם ילדים עם מוטיבציה, וילדים שהם עושים לדחוף אותם קדימה, נקודה. אבל כשמדברים על אשכנזים וספרדים או על חלוקה, בואו אני רוצה לתת לך דוגמה שכל הזמן נעלמת פה. ודנה הזכיר את זה בנקודה אחת. אם יש הכנסות שהמדינה נותנת, בוא נגיד, איך אמר איזה שר הביטחון לפני שבוע, אני בסך הכל מסלקה של משרד האוצר. כל הארנונה עבור בסיסי צהל או מפעלים של מדינת ישראל ביטחוניים מועברת ישירות למועצות האזוריות הקיבוצניקיות, החזקות. וזה לא קשור למי קרוב יותר. אם בסיס חצרים צמוד לעיר אופקים, הוא מעביר ב-6 מיליון שקל ארנונה בשנה למועצה האזורית הסמוכה. זה לא החלטה שקורית בימינו אנו. אולי זה קרה פעם, אבל זה עדיין קורה יום-יום. ותאר לעצמך, מה אפשר לעשות בעיר עם 6 מיליון שקל הכנסה שהיא מתנה לעיר, זה ארנונה. זה אפשר להשקיע בזה חזרה צריך לחלק מחדש את המשאבים. ועכשיו, אי אפשר להתעלם מזה שהקיבוצים האלה שהם בפריפריה, בגלל שהם רחוקים גיאוגרפית, טכנית, באיזשהו מרחק מהמרכז, בסופו של דבר, לקיבוצים מאוד מבוססים כלכלית. אין מה להשוות בין הקיבוץ של עד אופקים לאופקים. אז רבותיי, גברתי, אנחנו לקראת סיום. אני מעוניין לדעת האם אנחנו נשב כאן עוד 5 שנים או 10 שנים, ונקיים את אותו הדיון כשיצא עוד דוח כזה. דנה. אם אנחנו נפעל בהתאם לנתונים כרגע וננסה לשנות אותם, שזה גם חלוקת תקציבים ומשאבים כספיים וגם... הכל זה כסף? הכל זה עניין כספי? לא, ממש תקציבים? לא. יש גם עניין של חלוקת... זאת אומרת, לשים דגש על משאבי תרבות, זהות, בתרבות, בהיסטוריה, ביהדות. ילדים מזרחים, אנחנו רואים את זה גם בתוכנית עכשיו של אמנון לוי, כשהם לא רואים דמות להזדהות איתה, הדמוי העצמי שלהם יורד מאוד וזה מה שמחליש אותם עוד יותר. אז מאוד מאוד חשוב, הנושא של החינוך והזהות. אני מקווה מאוד שלא, בגלל שאנחנו יודעים שהחברה החרדית בעצם לאט לאט הדמוגרפיה עובדת, והחברה החרדית תיקח חלק יותר ויותר. וגם הלחצים החיצוניים שמשפיעים על החברה ללכת ללמוד למשל, באקדמיה. הלחצים החיצוניים האלה שמונעים בעצם את ההתקדמות של החברה החרדית, אבל זה לא העניין שלנו. בעצם מה שצריך לקרות זה לבוא ולהשקיע, לתת יותר את הכלים האלה, לא בלחץ, להפך, לבוא ולהרפות מהעניין הזה, לתת לתהליכים שכבר התחילו. לבוא ולתפוס תאוצה, ולא להגיד, אוקיי, זה שייך לפוליטיקאים החרדים, זה שייך למנהיגים החרדים, כי זה לא יקרה. המדינה צריכה לקחת אחריות, ולומר, אוקיי, אם אני רוצה שבעתיד יהיה פה רוב משכיל, רוב שיש לו ידע או יכולת לבוא ולעשות דברים, היא חייבת לבוא ולהשקיע ולמצוא את כל הדרכים. אז אתה אומר, זה... משאבים, כסף. זה משאב לא רק משאבים, לא משאבים. זמן וכסף. בדיוק. זמן וכסף. משה? אני רוצה רגע להגיד משהו קטן לפני שאני אגיד, לענה לשאלה. אני חושב שבסופו של דבר, זה לא רק עניין של הדוד, זה עניין של הגמוניות, ואמרו את זה. ואם לא יהיה פה תהליך שמשבר הגמוניות, אז הוא יכול לקרות מלמעלה בהחלטות של מדינה לקדם תהליכים, והוא גם יכול לקרות מלמטה, והוא יקרה בסוף מלמטה. בעיר אופקים היום יש מאות אקדמאים צעירים שעובדים, אבל שגרים... אבל שלא מרגישים מקופחים, כלומר לא מדברים במושגים של קיפוח. הם לא מדברים במושגים של קיפוח, אבל זה לא אומר שהם לא יודעים מה קורה. ולכן התהליך הזה בדרך להשתנות, ואני רק אסיים ואני אגיד שיעקב אמר שיש מפלגות, או יש גם בתוך ההנהגות של הציבורים האלה, הנהגות של הדור הישן, שחיות עדיין מהחלוקה ההגמונית הפנימית הזאת, וביום שזה ישתנה, זה יתחיל מלמטה בסחף מאוד גדול. אם המדינה תרצה להיות שותפה לצדק ההיסטוריה, זה תהיה, ואם לא, הוא פשוט יקרה. אוקיי. רבותיי, גברתי, תודה רבה לכם. תודה. תודה רבה.